תגו קילג'ן, כולם. שליות. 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 כן. אתם מכריזים את השם של הפומסה, עושים ג'ומבי ומתחילים לבד. קירוב צ'י, סיג'אק. תגו קילג'ן. יאיר, תודה רבה, אתה יכול לנוח. פגוק סמג'ן, כולם. שליות? קירוב צ'י, סיג'אק. תומבי. אוקיי, זיווה, אור, בשלומית. אחרי הצידה. ארנולד, בוא, באמצע. איזה פומצה אמרתי לעשות? עשית שילוב של שתיים עם עוד דברים אחרים. תגוק סמג'ן. קירוב צ'י, סיג'אק. תגוק סמג'ן. כמון. שוב. לחזור. אור ושלומית ורציב אדם. יש לי הערה כללית לכולם. על בסיס מה שאתה עשית. אני לא מבין למה בטייקוונדו האגרופים צריכים להיות יותר טובים ויותר בטוחים מהבעיטות. וזה לא בגלל לא שצריך עכשיו להוריד את האגרופים. צריך שהבעיטות יהיו באותו כוח, באותו קצב ובאותה רמה של ביטחון כמו שהאגרופים היו עכשיו. כי זה היה ממש בולט. עובדים 80% מהזמן על אגרופים? אני לא חושב. תגוק סאג'ן. שליות? הנה. קירוב צ'י. סיג'אק. תגוק סאג'ן.